סיפור הערב הוא סיפור מוזר משהו של אסיר פלסטיני שהחל בתהליך גיור בכלא הישראלי. השבוע הוא שוחרר עם שם חדש וחיים חדשים, אבל מיד הוחלט להחזירו לשטחים, למרות שהתריע על סכנת המוות שמרחפת עליו שם. אוהד חמו מביא את סיפור הערב. בראשית השבוע השתחרר אסיר לאחר 12 שנה בכלא. איש לא חיכה לו בחוץ, ספק אם מישהו בכלל ידע שהוא אמור לצאת לחופשי, ושכבר יצא והרגיש את החופש, הוא החל למרר בבכי. זה סיפור על אובדן זהות ומציאת זהות חדשה. על בסמן או יניב, מוסלמי שבכלא בחר ביהדות. זה גם סיפור על התימותה של המערכת הישראלית שמפקירה אותו ועוצמת את עיניה מול סבלו של אדם אחד שחזר השבוע לשטחים אל המקום שבו מרחפת מעליו סכנת מוות ועדיין מצפה לנס. מי שעבר השבוע במחסום מכבים שעל כביש 443 ראה מחזה מוזר. רכב טרנזיט של שירות בתי הסוהר נעצר בשוליים. ממנו יורדים סוהרים ומשלחים לחופשי אדם דתי, אבל בניגוד לכל היגיון, דווקא לכיוון השטחים. לאחר שציידו אותו בכסף ובברכת שלום, הם עוזבים, משאירים מאחור אדם שעושה את צעדי החופש הראשונים שלו לאחר 11 שנה בכלא. אבל במקום לחוש שמחה, הוא נותר לבדו, שבור ומופקר לגורלו. בעבור יניב בשם שאימץ לעצמו, או בסמן בשמו המקורי, כל רגע שהוא נמצא כאן, סמוך לכפרים פלסטינים, הוא סכנת מוות של ממש. אחרי המחסום של מכבים, מדעין. האיש הזה ששוחרר מהאגף לטעוני הגנה טוען כי הפלסטינים רואים בו משתף פעולה עם ישראל. אם יתפס בידיהם, יוצא להורג. עזוב את אבו מאזן, לאן אתה הולך עכשיו? מה אתה הולך לעשות עכשיו? אין לי אף אחד, אין לי. מה זה מבית השלורים לגזור דין מוות? לא ככה, אצל הנאצים, שם. אם אתה הולך עכשיו לאחד הכפרים שנמצאים פה... מה קרה לך? אתה גזר דין מוות, ככה נלך. מה עושים לך? תאמין לי, לא יודע. עושה, לצערי אין מקווה, אבל אני עושה מים קרים, דוש מים קרים, ועושה ברכת השחר, ולומד הגמרא, משניות. אחרי הלימוד, אחרי ברכת השחר, מגיע ל-18, אני עומד בעמידה, אני רק רואה אורות, לא תאמין, אורות שבחיים לא ראיתי דבר כזה. השבוע הוא עלה לוועדת השליש והשתחרר מוקדם בשל התנהגות טובה. ואת האדם הזה, שמאוים בשטחים, ואשר נראה ונשמע כמו יהודי דתי, מישהו פשוט שלח אל מעבר לקו הירוק, למקום שבו אין לו סיכוי לשרוד, בתקווה שיסתדר שם, אם יצליח. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמרו על הגרים ועל היתום, תתנו להם סמלה ולחם. איפה השמירה? כמו מהשמיים השמירה מגיעה אולי ממקום לא צפוי. בעת הראיון נעצר לידינו רכב שעובר שם במקרה, מתוכו יורד תת-אלוף פולי מרדכי, מפקד התאום והקישור עם הפלסטינים, ששומע מאיתנו את פרטי הסיפור. אתה מכיר אותו? זה אסיר פלסטיני שהתגייר בכלא. פרסם מלאך אל-עזיז? אבו ראס. הערבית זה אבו ראס. כינוי שם שעוברים לי יניב בן דוד. אין לי לאויה הפלסטינים טבעا. אין לי. יש נדים עשו נתנו לי. وانا لو قال لي شو ما عندك بمثل من فوق ايه فوق ماشي نقول יניב
אבו בסמן עתר לוועדת מאוימים שמטפלת בסייענים בטענה שהוא זקוק להגנה לאחר ששיתף פעולה עם ישראל. גורמי הביטחון טוענים בתגובה כי הוא לא שימש כסייען. בשב"כ אומרים אנחנו לא מכירים אותו. בשלב הבא הוא כבר עתר לבג"ץ. בעיני הבג"ץ הוא לא עומד בקריטריונים, בעיני השב"כ הוא לא עומד בקריטריונים, הוא לא משתף פעולה, אז הוא פשוט נפל בין הכיסאות של המערכת הבירוקרטית. כי התוצאה בשטח היא אבסורדית, רואים אדם כמוהו, זורקים אותו מעבר למחסום, עומד שם עם הכיפה והציצית ואין לו לאן ללכת. רבי עקיבא עליו השלום, זכר צדיק לברכה, זרקו את הבשר שלו בסכינים, אתה מבין? הוא הלך על קידוש השם. אני קשור לקדוש ברוך הוא. זה כוח עליון מלמעלה, אני יכול לעזוב את זה. אני תסתכל לי בעיניים ותגיד לי אם אני יכול לעזוב את זה. ובכל הערב הארוך הזה, רק פעם אחת ראינו אותו מחייך. אני אשרת בצבא גם בעזרת השם, הלוואי בעזרת השם שיקבלו אותי. מת לשרת בצבא, מה קרה? ואם יהיה עימות עם הפלסטינים? מה קרה לך? אני לפני החיילים אני אכנס. זה עם שלי, עם יהודי, עם שלי אחי. לאחר כמה בירורים פולי שב עם תשובה. חוד נפס, בדק מסעדה ובדק תבקי אללה. תתקל על העם. עזוב. אני מוכן למות בשביל העם היהודי. אתה לא צריך שום דבר. אני מוכן למות בשביל העם היהודי. אתה לא צריך למות. אני אוהב אותם, תאמין לי, אני אוהב אותם. תקשיב לי, תשב פה בסבלנות. עוד מעט יבוא לפה רכב. בסדר? ייקחו אותך ונראה איך מטפלים בנושא. בסופו של דבר החיילים הגיעו ולקחו אותו עימם לבסיס צבאי כדי שישהה שם עד שהבעיה תיפטר. אבל עד לשלב הזה יניב לא קיבל אישור כניסה לישראל. במינהל האזרחי מנסים כעת להכניס אותו לישיבה באחת ההתנחלויות. האיש הזה שנזרק בתחילה והופקר מעבר למחסום, מבלי שאיש באמת נתן את דעתו על ההשלכות של הצעד הזה, מתפלל להיכנס לישיבה ולהשלים את תהליך הגיור. לכל העת מוסיף להיות חרד שמה מישהו יחליט להשליך אותו בסופו של דבר אל מחוץ לגדר, אל מקום שבו לא יוכל לשרוד. תחילת הפתרון בכתבה, אנחנו יכולים לספר לכם שהערב נמצא פתרון עבורו. מהמינהל האזרחי נמסר כי בשבוע הקרוב יניב, כפי שהוא קרוי בשמו הישראלי, יישב בישיבה בירושלים. במינהל האזרחי מקווים שהפתרון הזמני יהפוך לפתרון קבוע עבורו.